שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך ללטש את פנסי הרכב, שכבר הראיתי בסרטון קודם שהקישור אליו מופיע למטה בתיאור המורחב, אבל אני רוצה לעשות איזשהו סרטון המשך לזה, כי התקבלו כל מיני הערות שאנשים ליטשו את הפנסים והם בכל זאת קיבלו פנס שהוא לא שקוף ב100%, אלא עם כל מיני, כמו ערפל כזה בפנים. אז הפעם אני רוצה להראות לכם איך אפשר להיפטר גם מהערפל הזה. התהליך יהיה אותו תהליך בדיוק, רק עם תוספת. זאת אומרת, אנחנו בהתחלה נלטש את הפנסים ניירות טיפ-טיפה שונים, ואחרי שאנחנו נסיים את הליטוש הגס, אנחנו נעבור לחלק השני, שאותו לא הצגתי בסרטון הקודם, שזה בעצם ליטוש של הפנסים עם משחה מיוחדת לליטוש פנסים. אנחנו הולכים להשתמש במברגה חשמלית עם ראש כזה. שימו לב שהראשים האלה באים בשתי מידות. יש מידה קטנה של 3 אינץ', שזה בערך 7.5-8 סנטימטר קוטר, ויש מידה גדולה של 5 אינץ'. אז אני ממליץ לקנות את המידה הקטנה, כי איתה אפשר להגיע לכל מיני פינות של הפנס בצורה קלה יותר. ואנחנו הולכים להשתמש בניירות לטש. במקרה הזה נייר מספר 800, נייר מספר 1200 ונייר מספר 2000. אבל אם יש לכם ניירות עם מספרים אחרים, זה גם בסדר, כאשר המספר של הנייר העדין ביותר צריך להיות איפשהו בסביבות ה-2000 או 3000 או משהו כזה, אוקיי? ואנחנו עשינו עוד איזשהו פטנט. לקחנו, קנינו ספוג כזה, אוקיי? יש פה ספוג, יש פה נייר לטש משני הצדדים. לקחנו את הכי עדין שיש, חתכנו ממנו עיגול, ואז בעצם חתכנו את הספוג באמצע לשתי חתיכות, ובעצם קיבלנו משהו שהוא כמו אלה שקונים בחבילות מוכנות, רק תוצרת עצמית. איך אנחנו מלטשים? בדיוק כמו קודם. מתחילים עם ליטוש, עם הרבה מים וסבון, ופשוט מלטשים כדי להוריד את השכבה הראשונה, שבמקרה של הפנס הזה היא שכבה מאוד גסה. הפנס הזה זה פנס שקיבל הרבה קרינה אולטרה סגולית, ואתם רואים שהוא כבר הפך להיות צהוב כזה. זה לא רק שהוא עכור ולא רק שהוא כזה ערפילי, אלא שגם יש עליו שכבה צהובה, ולכן את השכבה הראשונית הזאת אנחנו נצטרך להסיר עם אותם 3 ניירות לטש שדיברתי עליהם קודם, עם הרבה מים וסבון, שוב, כמו שעשינו בסרטון הקודם. כדי שלא נשרוט את הפלסטיק פה מסביב לפנס, אנחנו פשוט שמים קצת מסביב איזוליר בנד. שמנו איזוליר בנד מסביב לפנס, וכדי שלא נצטרך לשים איזוליר בנד פה, אז פשוט הרמנו את מכסה המנוע, ואנחנו משתמשים בהרבה מים וסבון, סבון נוזלי, ופשוט מלטשים ושמים מים, מלטשים ושמים מים. אנחנו משתמשים בהרבה מים וסבון כדי לנקות את הפנס אחרי הליטוש הראשוני של 3 או 2 ניירות הליטוש, לא משנה, שזה בעצם השלב שעשינו גם בסרטון הקודם. זה בדיוק אותו שלב. אחרי שאנחנו שוטפים את הפנס מהשאריות של הלכלוך עם מים וסבון, בשנייה הראשונה או בשניות הראשונות הוא נראה שקוף לגמרי והוא נראה אחלה. אבל בחלק מהמכוניות, לא תמיד, זה משתנה, הוא לפעמים אחרי שהוא מתייבש הוא נעשה עכור. אם תשימו לב פה, הוא מתחיל להיות עכור. הגענו לשלב השני של הליטוש. אם תסתכלו על הפנס, אתם רואים שהוא במצב הרבה יותר גרוע ממה שהוא היה אפילו בתחילת התהליך, לפני תחילת הליטוש כולו. אין מה להיבהל, זה נורמלי, זה סביר, זה קורה בחלק מהמכוניות, אין לי מושג למה בחלק כן ולמה בחלק לא. כדי להתגבר על זה, מה שאנחנו עושים, אנחנו קונים איזושהי משחה כלשהי שמיועדת לליטוש של פנסים, שפשוט יש עליה ציור של הפנס לפני והפנס אחרי. זה יכולה להיות המשחה הזאת, זו יכולה להיות המשחה הזאת, זה לא ממש משנה. לפעמים גם המשחה הזאת נקראת rubbing compound,
ואפשר למצוא אותה בכל מיני מקומות, לא משנה מה תקנו, כל דבר יעשה את העבודה. לוקחים או ספוג, או מין משהו שנראה כמו פרווה כזאת, לא משנה, ופשוט מתחילים ללטש וללטש וללטש. שמים קצת משחה על הספוג, ומתחילים לעבוד. שוב, חשוב מאוד, על יבש, ללא טיפת מים. את המים אנחנו נעשה שטיפה בסוף, אחרי שנגמור את הליטוש. אפשר ללטש ככה כמה שרוצים, אין מגבלה. כמה שיותר, יותר טוב, עד שלדעתכם הפנס במצב שהוא משביע את רצונכם. סיימנו ללטש עם המשחה. מה שבעצם יש במשחה הזאת, זה משחה שיש בה גרגירים מיקרוסקופיים. תדמיינו חול, אבל עם גרגירים הרבה יותר קטנים, עם משחה. פשוט ברגע שמורחים את זה, הם מבצעים את פעולת הליטוש בצורה מאוד עדינה. וזה בעצם מה שנותן את הליטוש הסופי של הפנס. ככה נראה הפנס אחרי ששטפנו אותו עם מים וסבון. למהדרים שבינינו אפשר לרסס את זה עם איזושהי שכבה של ספרי שקוף או משהו כזה, כדי שייתן לזה שכבת הגנה מהשמש. לדעתי זה מיותר, פשוט במקום לחזור על התהליך פעם ב3-4 שנים, אז תחזרו עליו פעם בשנתיים או 3 או משהו כזה, ובפעם הבאה שתעשו את התהליך הזה, פשוט אפשר יהיה לעשות ישירות עם המשחה של ה-rubbing compound, המשחה של הפולי של הפנסים, ישר לשלב השני של הליטוש העדין. אני ילד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר ללטש פנסים של רכב בצורה כזאת שהם יהיו חדשים, כאילו הם עכשיו יצאו מהמפעל, גם אם הליטוש הראשוני לא כל כך מצליח. ייכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה סרטונים ומאמרים בשבילכם, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, ונתראה בסרטונים הבאים.